קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 המדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, ולפרס ומדי הפרצופים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו. ימים רבים 80 ומעט יום, ובמלאת הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, ומגדול ליד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך. חור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ בארגמן על גלילי כסף עמודי 6 מיטות זהב הכסף על רצפת פחת ושש ודל וסוחרת ואשכול בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך, ושתיה כדת אינו נס כי כן ניסה למלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתיה מלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר המלך אחשוורוש ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין אמר למהומן פיסקה חרבונה פיקתא ובקתא זיתר וחרקס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחדר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מעלה היא. ותמיין המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוב המלך מאוד וחמתו ברבו. ויאמר המלך לחכמים יודע עיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דעת ודין, ויקרוב אליו קשנה שיתר עד מתת תרשיש מרץ מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות, כדעת מה לעשות המלכה ושתי עד אשר לא עשתה מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו אף